חלום, הייתי בסופר ומצאתי שם את העוגה של מילקה שכבר צילמתי לכם סרטון, אז אני אשים לכם על זה קישור. ומצאתי עכשיו גם את העוגה של ברני שקניתי את זה פעם בבולגריה והיה מאוד מאוד טעים, אז הגיע גם כן לארץ. אז יש לנו כאן עוגת ברני דובי חמודה כזאת, עוגת וניל עם חתיכות שוקולד צ'יפ, מאוד מאוד טעים. ומי שרוצה לקרוא כאן, זה בעיקרון אותה חברה של מילקה, אתם רואים? אבל הטעם שונה. אז נפתח. אוקיי, גם הקופסה אותה דרך פתיחה. אז יש לנו כאן ברני דובי, העטיפה יותר יפה פה כמובן, תראו, מילקה וברני. יש לנו כאן שוקולד עם וניל, ונפתח. יש לנו כאן גם את החץ החמוד שהוא היה גם פה ואני לא מוצאת אותו. מה, הם הורידו אותו? מסכן. היה פה גם חץ צבע סגול, אני לא מסכימה. או, הנה, אני ידעתי שהוא נמצא. אתם רואים? טוב, אני לא אפתח את העוגת מילקה כי צילמתי על זה כבר, אז אין לי מה לטעום ולזכור עוד פעם. אז אני אזכור רק את הברני שיש לנו כאן. אז הנה ברני החמודי, הפנים שלו מאחור, אל תבעלו. אז יש לנו כאן את ברני, אתם רואים הידיים והרגליים, ושוקולד, ואתם רואים כאן את השוקולד. בואו נפתח אותו. פנים, עין, פופיק. אז הנה העוגה שלנו עם שוקולד, פה זה יותר באמת מילוי שוקולד ולא שוקולד צ'יפ כמו שיש כאן. רואים? העוגיה פה גם יותר גדולה מהעוגיה כאן של מילקה, מאוד מאוד טעים לקחת לבית ספר, לעבודה, לדרך, ממש ממש טוב. בוא נטעם. כן, טעמתי, העוגיה דומה למילקה חוץ מהשוקולד, שהשוקולד שונה כי פה יש מלא שוקולד לעומת העוגה של מילקה, אבל עוגת וניל עצמה היא ממש ממש דומה, אתם רואים? אותו צבע, גם אותו מילוי. אז זה הכל, מקווה שנהניתם. בין שניהם אני יותר אוהבת את של מילקה בגלל השוקולד צ'יפ לעומת השוקולד המילוי שיש כאן הרבה, אבל זה הכל, מקווה שנהניתם. חיברתי אותו. תירשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!